מה אני אגיד לכם חבר'ה? המצב לא קל, המצב. אנחנו אבל נעשה אותו קל, אין בעיה, נעשה אותו קל. אנחנו נעשה דבר כזה. ניסע עכשיו בערב לשבי ציון, ושם ניכנס לפאב, יש להם פאב בשבי ציון, ונראה את ההופעה של ניל יאנג, הרסטיג', ואני מקווה שנהנה, אני לא יודע מה להגיד לכם, זה צריך להיות מוזיקה שאני אוהב, מוזיקה שמזכירה לי את שנות נעוריי היפות. ניל יאנג, חבל על הזמן. Rust Never Sleep, Harvest Moon, The Needle and the Damage Down, Helpless, Helpless, yeah, all these songs, Old Man, Cinnamon Girl, וואו וואו, איזה שירים, חבל הזמן, Hurricane, וואו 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 וואו. אני זוכר שראיתי אותו בבאזל, בהופעה חיה את ניל יאנג, באצטדיון סן ג'ייקוב בבאזל ב-1981. זאת הייתה הופעה, חבל על הזמן. ניל יאנג, אין מה לעשות. אני כל כך שמח לנסוע עכשיו 100 קילומטר לשבי ציון מעפולה לראות את ההופעה של ניל יאנג. כל הכבוד לחבר'ה האלה פה מהעמק שהקימו להקה, ואני רוצה להגיד לכם שהם שרים את ניל יאנג אחד לאחד, ממש כמו אורגינל. כל הקולות, כל הטקסט, כל הגיטרות, המוזיקה, אחד לאחד. כל הכבוד להם. יאללה, נתראה בערב, נשתכר, נרקוד, נשיר ונשמח. ביי.